ביהדות מדברים על מסכי הנפש. מה זה מסכי הנפש? מסכי הנפש זה אותם ביטויים שהנפש מקרינה עליהם. כלומר, הנפש היא עצמה, או המהות, מקרינה עליהם. ויש מסך שנקרא מחשבה, דיבור ומעשה. מכירים? תעשו לי ככה עם הראש. מותר בשבת, מותר. מותר. עכשיו, אלה מסכי הנפש. מסכי הנפש זה התוצאה. זו התוצאה של מה שאנחנו. כלומר, אם אני רואה ילד שהוא מנבל את הפה, שהוא מדבר לא יפה, שהוא גס רוח, לצורך העניין, ילד המבוגר, זאת הקרנה. אני יכול להגיד לו, אל תדבר ככה, אבל זה יהיה דיכוי. כי בפועל זה יוצא ממנו. הטיפול הנכון יהיה לטפל בו, כדי שהוא יתעדן. אני זוכר שהלכתי עם אמא שלי בסופר, שהייתי ילד, והיא אמרה, הלכנו ככה באזור דניה, ודניה יש שם כל מיני, להסתכל על האישה הזאת ואמרה, אתה רואה, היא מדברת הרבה פעמים לא יפה, מאוד מעליבה אנשים. אז אמרתי לה, אמא, תסתכלי על האצבעות שלה. אז היא אמרה, למה? תסתכלי. היא אכולה עד העצם. אמרתי, מי שמוציא דברים כאלה, בפנים לא כיף לו. כי אדם שטוב לו מוציא דבש. אורגני. אוקיי. אז זה עולם התוצאה. אנחנו הרבה נמצאים בעולם התוצאה. אנחנו הרבה בתוך מחשבות, ובתוך דיבורים, בתוך עשייה. יש אנשים שלא מפסיקים לעשות כל הזמן. למעשה, כשאתה מגיע הנה, אין לך המון מה לעשות. כי אין את הטלוויזיה לברוח אליה, ואין את החדר הוא מינימליסטי מאוד, ואין לך את המקרר, ואין לך את האוכל אפילו למלט אליו, שהוא המון עשייה והמון התעסקות. פה אתה נדרש להיות בצד השני, ותכף נדבר עליו מיד. יש את Just Do It, שדיברת עליו בהרצאה אתמול, של נייקי. אני אומר, בוא נלך ל-Just Be It. בוא נסתכל על הצד השני שהוא בי. מה זה בי? זה הוויה. זאת אומרת, בוא ניקח את האדם במרכז, יש לכם את התמונה בראש או בדף. האדם במרכז הוא אדם שחי בתוך הדרמה שלו, הוא שחקן בתוך הסרט שלו. כל אחד מאיתנו יש לו את הדרמה שלו. גם הצדיק הגדול הוא בדרמה של צדיק, והאחר הוא בדרמה של אחר, וכו' וכו'. האדם נמצא בתוך הדרמה שלו, אבל אז יש משהו שמתבונן בו. שבא להם מטופל ומתחיל לדבר שהוא מתבונן בעצמו, אמרתי, הגענו למקום מאוד טוב. זאת אומרת, שהאדם מצליח להתחבר במודעות שלו לצופה, שזה העין הראשונה הקרובה לבן אדם, אתם מסתכלים בדף, אז הוא מצליח to observe himself, להסתכל על עצמו. הוא כבר נמצא בהוויה אחרת. זה כמו שמישהו מסתכל עליך מקומה עשירית. הוא רואה את הדברים יותר ברור. הוא מנותק מהדרמה. שבא אליי מטופל, אני יכול להיות מאוד אמפתי, מאוד חם, אפילו להזיל דמעה, אבל לי חשוב לא להיסחף לדרמה שלו, כדי שאני אוכל לטפל בו. אני זוכר שיום אחד הייתי עוד ברווקותי, הייתי בתל אביב, וההורים שלי בחיפה, וניסיתי באותו יום שישי להתקשר לחברים, ומשום מה, אין נקריות, אף אחד לא ענה לי. התקשר לאמא, התקשר לאבא, סתם ככה, אף אחד לא ענה לי. ונכנסתי למים, אני זוכר, עד גובה ברכיים, והרגשתי הכי בודד שבעולם. ואז הסתכלתי לעצמי בחוץ. אמרתי, זה לא רע מה שאתה מרגיש, אבל האם זה מדויק? אז אמרתי, לא, יש לי מלא אנשים שאוהבים אותי ברוך השם. משפחה מקסימה שאוהבת אותי. זה לא מדויק, אמר, אוקיי. אז יש כנראה תפקיד למקום שבו אתה נמצא, לבדידות, לרחמים עצמיים. האם אתה מעוניין להמשיך? אז אמרתי, אולי קצת 5 דקות, רבע שעה. ומי שבעצם דיברתי איתו זה לא דמות חיצונית, כי אז זה מהווה את ההרצאה הזאת בהרצאה הבעייתית, אבל זה אני, שפשוט מסתכל עצמי בחוץ ואומר, האם זה מדויק לך? האם זה מתאים לך? האם זה נכון? וזה הצופה הראשון, הנוכח הראשון. הוא בעצם לא שיפוטי. הוא לא מתבונן עליי בשיפוטיות. הוא לא אומר זה טוב או רע, הוא רק אומר האם זה מתאים לך? האם זה מדויק לך? אתם זוכרים את הניסוי של רפואה, של פיזיקה קוונטית? שברגע שהכניסו את המצלמה הבוחנת, הכל השתנה? אז אני שומר שזה לא יהיה מצלמה בוחנת. זה יהיה מישהו נוכח, שהוא לא אומר אם זה טוב או רע. כי ברגע שנכניס את העין הביקורתית, האם אתה בסדר? האם אתה אמור? האם אתה... אני שיניתי לגמרי. הכל הופך להיות לחומר, וחומר קשה לשנות אותו. וכשאני מסתכל בפיזיקה קוונטית, נקי לגמרי, רק נוכח, רק מתבונן. אמרתי, לא,
אני באמת לא בודד, ואני יכול לשחרר את זה. אבל אתה יודע מה? תן לי עוד 2 דקות. משהו נעים לי פה, קצת להיות במקום הזה. אחלה. זו הסתכלות אחרת לגמרי. דע מאין באת. דע מאין באת, זה אותו אדם שנמצא. אנחנו באים עם מטענים, עם מחשבות, עם דעות. אני מוצלח, אני לא מוצלח, עם כל המטענים שלנו והפחדים שלנו, דע מאין באת. זו אותה הדמות שאנחנו רואים אותה פה. זה הסרט. אנחנו מתנהלים באוטומט של הסרט. רוב החיים. ולאן אתה הולך? זו אותה הדמות שצופה עלינו. לאן אתה הולך? מה באמת נכון לך? לאן אתה רוצה להגיע? זה כמו מישהו בקומה העשירית, כמו שאמרתי. מסתכל ואומר, האם זה נכון לך? האם זה מדויק לך? האם מדויק לך להיות כרגע בבדידות? זה בסדר. רק בוא נבדוק את זה. והחלק השלישי הוא בפני מי אתה עתיד לתת את הדין. זה צופה נוסף. אחר. הצופה הנוסף הוא מקומה 1000 או 100. הוא צופה שיש לו היבט רוחני. הוא צופה בנו ממקום יותר עמוק. אני קורא לזה נוכחות העל. אנחנו נלמד איך להתחבר לשם, כי שם יש שקט גדול. אין שארית של ביקורת. יש רק התבוננות ממקום הרבה יותר גבוה.